בחצי הגמר הוא פוגש אורן את דבלואה הברזילאי, שהיה מתמודד חזק מאוד, הרשים מאוד בשלבים הראשונים. כן, הברזילאי, פנים לא מוכרות, הברזילאי בדרך כלל מייצרים ג'ונאים טובים, אבל הפעם פנים לא מוכרות. הוא מפחד מאורן, רואים, הוא מתרחק מאוד. אורן, שימו לב שהוא בא זקוף מאוד והוא ניגש ליריב. הברזילאי קצת מתרחק, הוא מרגיש את הכוח, את העוצמה, וברגע שהוא תופס הוא אף ואיפון. כן. זה הטלה מושלמת באורה נגה, תרגיל לפעמים מאוד של אורן, מקנה לו את הכניסה לגמר, אפשר להבין את השמחה. 25 שניות מתחילת הקרב, אורן מאושר מאוד כי הוא כבר... אתה יודע שאם לא זהב, אז לפחות מדליית כסף כבר יש בכיס. שימו לב שבפעם הראשונה שהברזילאי תפס, אורן ניצל את ה...